Lundi, les ouvriers ont poursuivi leurs travaux sur le site de la porte des Maghrébins. S'il est vrai que les bulldozers n'ont pas montré le bout de leur nez, toujours est-il que la presse, selon l'autorité en charge des travaux, en est responsable. Alors que s'est-il véritablement passé? Le maire de Jérusalem a autorisé le programme de construction d'une nouvelle rampe dans le cadre d'une procédure de construction urbaine, ce qui veut dire que n'importe quel citoyen israélien est en mesure de s'y opposer légalement. TV سوف تدخل هنا إلى الرباي الذي مسؤول عن الأماكن المقدسة هنا من أجل استطلاع هذا الأمر. בית המקדש השלישי כתוב באש הצעת ובאש אתה עתיד לבנותה. בית המקדש השלישי לא יעשה על ידינו, הקדוש ברוך הוא יוריד אותו. אני היום רק רואה את הביוקרטיה, אני מבין גם בלתי אפשרי לעשות את הדבר הזה. זה לא מציאותי, זה לא קיים, אנחנו לא עושים שום דבר. אני אמרתי מיד במילים הראשונות, אנחנו לא נכנסים בכלל להר הבית. אני נגד עלייה להר הבית. זאת אומרת, לא בכלל בשביל לבנות, גם בשביל להתפלל שם. הוא לא מקום הוא מקום ששייך לנו מאז ימי קדם, אבל יחד עם זה אנחנו לא זכינו, לדבון ליבנו, חרב בית המקדש, ואנחנו לא זוכים לעלות לשם, אנחנו טמאים, אנחנו לא יכולים לעלות לשם, זה אסור לנו לעלות שם על פי הלכה. הצבנו שלט בכניסה להר הבית, שעל פי הלכה אסור לעלות להר הבית, ולכן לבוא ולהאשים ולומר שהדת היהודית מנסה לקעקע ומנסה לכבוש ולבנות את בית המקדש, זהו שקר מוחלט, והם יודעים את האמת.